תמונת ניצחון, שכשאומרים לילד שלא רוצים לשחק איתו, שלא יבכה ויתקע על זה חודש שלם. במילים אחרות, איך ללמד את הילד להיעלב פחות. אז אנחנו צריכים לזכור קודם כל שעלבון זה רגש, וכמו כל הרגשות, צריך לדעת לנהל אותם. אז דבר ראשון, ילד לא ממשיך בהתנהלות שאין לצידה איזשהו רווח עבורו. תחשבו רגע, מה הילד שמושך את העלבון למשך חודש שלם מרוויח בעצם ההתנהגות הזאת? ודבר שני, ילד צריך ללמוד שלהיעלב זו בחירה. תפקיד שלנו ללמד אותו את זה. מה? רגע, אל תעצרי, אז תרוצי, אני חותך את זה אחר כך, אני עושה עריכה. זה בסדר. רגע, שנייה. לא להזיז למטה, תסתכלי עליי, כן? ודבר שני, לא לעצור, רגע, שכחתי. לא, תשאירי. אבל תכווני אליי, יולי. עכשיו אני מתחיל מההתחלה, תעשי חדש.